שלום וברכה מוריי ורבותיי, לאחר שהבנו שהיהדות ובית המקדש הם בעצם המורשת שלנו, ולכן משתלם לנו מאוד מאוד להיות עצובים בימים הללו, בגלל שהחבילה של הזכויות שלנו היא גדולה ורבה הרבה יותר מאשר החובות בקשר ליהדות, נבין היום דבר נוסף לאור שאלות רבות של אנשים מכם, וכל כך הרבה שואלים, בתחילה ניסינו לענות אחד אחד טלפונית, אבל מתברר שכל כך הרבה שואלים, נשדר זאת בתפוצה העולמית והמדהימה שלנו, שימו לב טוב. השאלה היא, אני לא יכולה בלי שירים, אני לא מסוגל בלי שירים, אולי מותר לשמוע שירים בצורות כלשהן אחרות, אולי מותר לשמוע שירי דיכאון, אולי מותר לשמוע שירים שחסרים בהם, היי אלו קנה נגינה, ואני שומע רק חצי מהתזמורת, אני מוריד את אחד, יקיריי, שימו לב, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. אתם יודעים מה יקרה כאשר יגיע מלך המשיח ויבנה בית המקדש? כל עם ישראל יהיה שם. כולם ישמחו, אבל אף אחד לא ישמח את השמחה שחבר שלו שמח בה. כל אחד ישמח שמחה ברמה אחרת לחלוטין. כי מי שזכה והתאבל על ירושלים ב-100%, ישמח גם ב-100%. לעומתו מי שהתאבל על ירושלים רק ב-50%, השמחה שלו תהיה גם שמחה של 50%. ומדוע? ככל שאתה מבין עד כמה חסר לך, ככל שאתה יודע עד כמה יש העדר של הדבר הגדול והנפלא הזה שנקרא בית המקדש, כך אתה מכין את עצמך להיות כלי קיבול גדול לאושר. זה נכון גם לגבי בית המקדש, וזה נכון לגבי כל דבר אחר. ככל שתתכונן טוב יותר, ככל שתלעס את התקופה הקשה, כך תזכה ותהיה מאושר בתקופה המדהימה והיפה יותר. לא משנה מה עובר עליך. אם אלוקים שם אותך במצב הזה, זהו המצב של הלמידה הכי טוב בשבילך. תלמד, תאכל, תאכל טוב את המרור. מיד לאחר מכן מגיע המצה, ומגיע האפיקומן הגדול. שם מגיע קורבן פסח, שם נמצא בן חורין אמיתי. בברכת הצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.